טיפה את זה בשביל. יאללה, תרדי. חבו. עוד פעם לוי יצחק בברדיצ'יק. רון מותי! ננסה לו, אם מישהו זה מפריע לו אנחנו נלך. אין בעיה. לא מפריע. טוב. באמת יוצא טוב. אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, אלוהי יעקב, שמור והצל את עמך ישראל, אהוביך מכל רע, למען שם תהילתך, שם תהילתך. כולם מתפנים להתפלל. הנה שבת קודש אהובה עוברת, ויהי רצון היא לפניך, שיבוא עלינו השבוע בעלם, אמונה שלמה, ואל אמונת חכמים, ואהבת חברים, לדבקות הבורא ברוחות. ב13 עיקרים שלך ובגבול הקרובה במהרה בימינו, גאולה קרובה במהרה בימינו, ובתחיית המתים בנבואת משה רבנו עליו השלום, משה רבנו עליו השלום. בואי ריבונו של עולם, אתה נותן ליד כוח וכוח גם לילדיך רחומך, היהודים להלל שמך ולעבוד אותך לבדך, והשבוע הבא יבוא עלינו לבריאות ומזל, להצלחה ולברכה ולחסד. ולבניך יהום זונה לנו ולכל ישראל, בניך יהום זונה לנו ולכל ישראל, ונאמר אמן. בזכות רבי לוי יצחק מברדיצ'וק, סנגורן של ישראל, רבי לוי יצחק ושרה סשה, סנגורן של ישראל, זכות רבנו הקדוש רבי נחמן ושוויגר ננה, סנגורן של ישראל. אוקיי.